אז הארנב, עשו לו כל מיני דברים, כאילו יש עוד בדיחות עם כל מיני דברים שעשו לו, באמת. מסכן. מסכן, לא נעים. הרביצו לו, זה, עניינים, זה. החליט שזהו. הוא סוגר סיפור עם כולם, עם הדוב, עם האריה, עם הזאב, עם הלוויה, עם כולם הוא סוגר חשבון. הולך לחנות רובים, קונה שתי אקדחים. וזה יוחס ליער, וזה אומר, עכשיו בוא נראה מי הזבל שלא השתחווה לי. טוב, הולך, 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 רואה את הצבי. אומר לו, צבי, פפם, פפם, בוא תקצוץ לי, פפם, פפם. הצבי כזה לא מבין, רואה את הארנב הקטן הזה, כולו אש, וזה, בא קוצץ לו. וזה, טוב, ממשיך ללכת, הארנב, הולך, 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 רואה את הדוב. הנה, אני עכשיו אראה לדוב. הלאה, דוב, פפם, פפם, בוא קצוץ לי, פפם, פפם. וואלה. הדוב, כולו, לא מבין מה קרה לארנב, כזה קטן, הוא עושה כזה רעש, בא קוצץ לו. וקיצור, ממשיך, אומר, הנה, עכשיו הולך לאריה, ולאריה, אם אני עושה לאריה, כולם יהיו שתחוו לי, כי אני מלך היער. מגיע, אריה, מגיע, אומר לאריה, אריה, פפם, פפם, בוא הנה, קליק, קליק, אני מצוץ לך.